היי, אני דן, ואני משחק את אורי בהצגה ילדיסקו, ההצגה החדשה של תיאטרון המדיאטק. אורי הוא ילד מגניב, ילד סופר מגניב. ובתחילת ההצגה הם יוצאים לחופש הגדול, החבר הכי טוב של אורי, מתן, נוסע לחוץ לארץ, ושתי החברות הכי טובות שלו הולכות לקייטנה, והוא מגלה שרק הוא נשאר בבית. מה, אז אני הולך להיות לגמרי לבד? במקום להתבאס מזה שלכל החברים שלו יש תוכניות, אורי מחליט לעשות תעלולים בשכונה כדי לעשות את החופש כיפי. לא עושים דברים כאלה! אי אפשר להתחיל לרקוד ככה סתם באמצע הרחוב. אפשר. אבל בסופו של דבר, התעלולים שלו קצת מסבכים אותו ואת החברים שלו. שלום, קוראים לי שי, אני כתבתי את המחזה. ואני בעצמי בתור ילד גדלתי על השירים של פסטיבל הילדים, שהוא נולד לפני 50 שנה, וגם אני. בתקופה שאני הייתי ילד, האטרקציה הכי גדולה שלנו הייתה פשוט לשחק בחוץ. ולכן גם אירוע כמו פסטיבל שירי הילדים, שקיים פעם אחת בשנה בחנוכה, היה ביג דיל, היה משהו שכולם דיברו עליו כל השנה. נכון שהיום להרבה ילדים יש טלפונים וגאדג'טים וחוץ לארצים, אבל לא לכולם, יש הרבה ילדים שאין להם. אין לי כסף, אין לי, אבא מתעצבן. והבן, הוא אומר לי, הבן. המצב גרוע, אני כבר עצבני. היה חשוב לנו שדווקא הגיבור של ההצגה יהיה ילד מהסוג הזה. ילד שגדל בבית שאין פה כסף. ודווקא הוא מצליח ללמד ולהוכיח לכולם שאפשר לעשות חופש גדול נהדר גם בלי כסף. כסף לא קונה לך כיף בסופו של דבר. כיף אמיתי זה משהו שבא מחברות, ממקוריות, מרעיונות טובים, משובבות. זה אחד המסרים הכי חזקים של ההצגה. אני גל, ואני משחקת בהצגה את נועה. מה, זה טלפון חדש? קנו לי אותו אתמול. זה עם כל האפליקציות ועם כל המשחקים. היא רוצה להיות תמיד במרכז, תמיד שכולם יסתכלו רק עליה, שהיא תהיה הכי מקובלת. מה, בשביל מה לרוץ עכשיו? ממש חם בחוץ. היא לא עושה בלגן, והיא לא רצה, והיא לא משתוללת, והיא לא מתלכלכת. והיא בהתחלה מאוד מאוד מתעצבנת מהתעלולים של אורי. בגללך כולם קוראים לנו ילדים רעים. אז מה, שיקראו? לא, אנחנו בכלל לא ילדים רעים. אנחנו ילדים טובים. לאט לאט היא מגלה בתעלולים האלה את הילדות שחסרה לה קצת. שובב אני שובב. יש לו לב זהב. אני נועם, ואני הבמאי של ההצגה. כשהייתי קטן גם הייתי שובב מאוד, כמו אורי, הדמות הראשית שלנו בהצגה. הייתי עושה כל מיני תעלולים, והיו לי כל מיני רעיונות מצחיקים. ועם הזמן למדתי לקחת את הרעיונות האלה ולהפוך אותם למשהו יצירתי. ככה בעצם נהייתי במאי של הצגות. שזה פחות או יותר מה שקורה לדמות הראשית שלנו בהצגה. אורי לומד לנתב את השובבות שלו למקומות שמועילים לקהילה, שמועילים לשאר הילדים בשכונה. אורי היחיד שמסתכל על הצריף הנטוש שנמצא בקצה השכונה ומבין שאפשר להפוך אותו למועדון של ילדים. ילדיסקו. ואני אומר לכם, אם נעבוד ביחד, נוכל לפתוח את ילדיסקו מחדש. להפוך אותו למועדון שלנו. שלום, אני זאב. אני מעצב התפאורה של ההצגה ילדיסקו בתיאטרון המדיאטק. הילדים בהצגה מוצאים צריף נטוש והם הופכים אותו למועדון שלהם. כדי ליצור את שני המצבים של הצריף, גם הצריף הנטוש וגם הצריף המשופץ והצבעוני, יצרתי במה מסתובבת שיש לה צד אחד שהוא הצד הנטוש, הוא יותר חום, הוא יותר מחוספס, הוא נראה יותר שבור. והשחקנים מסובבים את הבמה בעצמם וחושפים לנו את הצד הפנימי של המועדון, שהוא הצד הצבוע, הצבעוני, המנצנץ, המואר, שהוא מועדון הילדים, הילדיסקו, שהם בנו בעצמם. וואו! זה יצא פשוט מהמם! נכון? מה, אני לא האמנתי שזה ייראה ככה! אני ליאור, אני משחקת את מיקי, המכונה מיקיפדיה. מיקי היא יחנונית בחבורה. בחוץ לארץ? השעה היא אחרת. לא הבנתי. נו, אם נגיד עכשיו אצלנו 3 בצהריים, אז יש מקומות שעכשיו אצלם לילה. מיקי דומה לי.
קצת, שאני הייתי קטנה, אני גם הייתי כזה מחפשת את הבת המגניבה בחבורה ואת הילדים המגניבים ורוצה להיות חברה שלהם ומנסה להיות כמוהם. אבל בעצם מה שיפה במיקי זה שהיא לא... היא לא צריכה. אוהבים אותה כמו שהיא. וזה ממש כיף שגם ילדה כזאת יכולה להיות חלק מהחבורה ואפילו בסוף גם המנהיגה שלהם. אנחנו ננקה ונקשט, נעבוד שם כל היום. בסוף זה ייראה מעולה. אנחנו הולכים לעשות מבצע ענקי! מבצע ילדיסקו! אני טל, המנהל המוזיקלי של ההצגה. השירים יש חלק מאוד מרכזי. הם גם מופיעים במקומות הכי מרגשים והכי מותחים שיש בהצגה, והם גם מגשרים בין כל הפערים. גם בין הילדים שרבים ומשלימים ביניהם, וגם בין דור המבוגרים לדור הצעיר. אמת או חובה, אמת או חובה, אנחנו בלב כבר יודעים את התשובה. אמת, אמת או חובה, אלוהים שלי, רציתי שתדע. רצינו להביא את השירים בסגנון שהם היו בפסטיבל, ולכן לקחנו נגנים שניגנו לנו בחצוצרות וסקספונים, חליל, קלרנט, גיטר, תופים, הכל נגנים שניגנו והקלטנו אותם. וגם השחקנים שלנו הם זמרים מצוינים, והם שרים ממש חי על הבמה. כי אם אפשר לקרות, אז למה לעבוד? רבו לי קצב בידיים, למה לחכות? כל רגע שעובר פה מתבזבז וחבל, אז מה אכפת לי להתחיל לבד בקרנבל? שלום, אני טולה ואני מעצבת התנועה של ההצגה. אני בעצם יצרתי בשיתוף עם השחקנים את הריקודים שאתם רואים על הבמה. היה לי מאוד חשוב לשמור על הייחודיות של כל אחד ואחד מהילדים, כי יש לנו חבורה מאוד מאוד מיוחדת, שכל ילד בה שונה, וזה חלק מהיופי. מצאנו איך כל ילד רוקד בצורה הייחודית לו. לדוגמה, כמו הליכת ירח של מתן. קוראים לי רועי, ואני משחק את מתן, שהוא החבר הכי טוב של אורי. אני נוסע לחוץ לארץ. בגלל הרצון של מתן להיות חלק מהחבורה ולהיות מגניב ומיוחד וכמו כולם, אז הוא ממציא לעצמו איזשהו שקר בתחילת ההצגה, ובסוף הוא גם יצטרך למצוא את הכוחות לספר את האמת ואפילו לבקש סליחה. אני טל, אני הצבתי את התלבושות של ההצגה. יש שני שחקנים שמשחקים כל אחד כמה דמויות. אני ליז, ואני משחקת בהצגה שלוש דמויות. את אמא של אורי, את מימי הספרית ואת סיגלית בורשטיין חדד הפקחית. אני יובל, גם אני בהצגה משחק שלוש דמויות, את ארז אב הבית, מורדכי מהמכולת ואת זמיר מהפלאפל. כל דמות מופיינת בצורה אחרת, בין אם זה קול, נכון, אם זה קול, תלבושות. אז השתמשנו בפאות, בכובעים, משקפיים, שפמים, כל מיני דברים שיכולים לעזור לייצר דמויות שונות שמישהו אחד עושה. זה כיף גדול לשחק בהצגה הזאת. יש בהצגה הזאת שואו מדהים, השירים נפלאים, ומה שמאוד מאוד יפה לראות זה שלמרות שהם עדיין רק ילדים, הם בעזרת המוח שלהם והדמיון שלהם, הם יכולים לעשות משהו משמעותי ומרגש בחופש. אותי אישית זה מאוד מרגש. גם אתה, לך!